בסרטון הזה אראה לכם עיצוב מדליק לפורים, סט שלם בהשראת מיני מאוס. היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי, אני סימונה צ'רי, ובסרטון היום אני אראה לכם עיצוב מושלם בהשראת מיני מאוס, שמשלב ציורים במכחול ובמנקד על סט של 5 אצבעות. אז בואו נתחיל. אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו בלייק, זה בחינם. גם הסרטון הבא הולך להיות באווירת פורים, אז אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אותו ואת הסרטונים הבאים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה.